שלום לכם, צופות וצופי ערוץ טוב. אתם מוזמנים לצפות באתר שלנו, לעקוב אחרינו בכל הרשתות החברתיות, פייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק, טוויטר, וכמובן ביוטיוב, שם אתם יכולים להצטרף לקהילת העוקבים שלנו, וליהנות מהתכנים שאנחנו מעלים. ונמצא איתנו היום אריאל דנינו, שלום לך. שלום, ואיתך אנחנו נדבר על מה שקורה ביהודה ושומרון, מבחינת התגובה של המתיישבים שם, אבל לפני הכל, חסות קצרה וחוזרים אליך. בעל עסק, רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן, מתחת לנגן. אז ישי פורט מערוץ 13 מפרסם סרטון שבו רואים מתיישב עם פנים רעולות, דוהר כדי לפרוע בערבים, והנה אנחנו רוצים לראות את הקטע הזה. זה קרה אתמול בשעות הצהריים, עשרות מתנחלים קיצוניים, רעולי פנים, ירדו לכפר במטרה אחת, להציד בתים וכלי רכב, לזרוק אבנים. וואו, נראה מפחיד. אז אתה רואה את הסרטון הזה וקופצים לך פיוזים, ומה אתה עושה? אני מזהה את הסרטון הזה, כי ראיתי אותו כבר לפני זה, אבל לא במשמעות שישי פורט בחר להציג אותו, אלא במשמעות הפוכה לגמרי. זאת אומרת? זאת אומרת שזה לא יהודי שירד לפגוע בערבים חפים מפשע, אלא שזה פשוט ערבי מהכפר אומצפה שמתעד את עצמו בגאווה גלויה, הולך לפגוע ביהודים ליד הטרת. פשוט לא יומן, אז זה שני דברים. קודם כל, אנחנו מתעלמים מזה שערבים יורדים כדי לפגוע ביהודים. אנחנו, אני מתכוון כמובן, ערוץ 13, ודבר שני, אם זה כבר קורה, אז אנחנו מייחסים את זה למתיישבים. נכון? נכון, נכון. אז אתה עשית לזה תיקון, פרסמת בטוויטר, פרסמת בפייסבוק, שבעצם מדובר בערבי וחשפת את את הפרצוף האמיתי של הכתבה הזאת, והנה יש לנו כאן עוד כתבה. אוקיי, אז פה אנחנו רואים בעצם עכשיו על המסך את הטיק טוק מתוך מה שהוא עלה על ידי הערבים, ושם הם קוראים בפירוש להשמיד יהודים. קודם כל, סתם שאלה מסקרנות, איך הגעת למקור של הכתבה הזאת? מה, אתה רואה סרטי טיק טוק של ערבים? האמת היא שאני לא כל כך, יש כאלה שיותר עוסקים בזה, אבל אני פשוט כבר במוצאי שבת, אתה יודע, בין שלל קבוצות וואטסאפ שאני נמצא בהם, שלחו את זה באיזושהי קבוצה בתור תיעוד שהערבים מפרסמים בעצמם. אני מציין שזה לא איזשהו משהו שקשה להגיע אליו, הם לא מסתירים את זה, הם מתגאים בזה, הם משתפים את זה בדף פייסבוק של הכפר, בחשבונות טיק טוק שלהם, לא צריך פה איזושהי עבודה בלשית כדי להגיע לסרטון הזה. במקרה ספציפית בסרטון הזה אני זוכר שראיתי אותו, יכול להיות שהיה עוד כמה כאלה שפשוט עברו לנו ליד האוזן, אבל אני אחזור רגע למה שאמרת, שבאמת יש פה בעיה כפולה. זאת אומרת, יכול להיות שיבואו ויגידו, תשמע, טעות עריכה, לא שמנו לב, דבר שאני לא כל כך מבין איך קורה טעות עריכה בסרטון. אגב, באמת, לא... פנית אליהם לתגובות, ביקשת שיגידו איך מגיעים לעיוות כזה? אני אישית לא פניתי אליהם לתגובות, אבל הרבה חברים שלחו הודעות וואטסאפ, ובעצם זה הייתה התשובה שזה איזושהי טעות שנפלה בעריכה בלי לשים לב. טעות עריכה. כן, אז קודם כל, טעות עריכה זה לדעתי לא, כי זה לקחת סרטון, לחתוך ממנו קטעים שבהם רואים ערבים עם כפיות רעולי פנים, להוריד ממנו את הסאונד, לא כל כך שמענו, אבל אפשר לשמוע את הסאונד, זה פשוט סאונד של מוזיקה ערבית, ואת החתימה בסוף שבה כתוב שמי שמעלה את הסרטון זה ערבי בשם אמיר, מהכפר אומצפה, אז זה כבר לא ממש טעות עריכה. הדבר השני שאני אומר, היה לכם בחדר העריכה סרטון שבעיניי הוא שווה זהב. ערבים שמתעדים את עצמם הולכים לפגוע ביהודים, למה זה לא כותרת ראשית אצלכם באתר? למה אתה לא פותחת במילים האלה? אז כנראה שיש כאלה שבשבילם שמתעדים את עצמם הולכים לפגוע ביהודים, זה לא חדשות, אבל יהודים שעשו מעשים אחרים, זה כבר ראוי לכותרת בפני עצמו, שזה בעצם הבעיה השנייה פה. זהו, שזה לא רק ראוי לכותרת, אלא זה ראוי אפילו לשכתוב המציאות. זאת אומרת, לקחת מהתנכלויות של ערבים ולהפוך אותם להתנכלויות של יהודים, והכל בשם מה? זה באמת מה שאני רוצה לשאול אותך וקצת להבין. הרי ברור לגמרי, בוא, אנחנו מבינים. זו לא טעות עריכה, זו מגמה. והמגמה היא להשחיר את פניהם של המתיישבים. ואני שואל, איזה רווח מרוויחים מזה?
בעיניך? קודם כל אני לא יודע, כי רייטינג כנראה לא כל כך, אולי זה איזשהו ניסיון נועה, שהרייטינג שלהם קצת בירידה, אבל אני חושב שזה פשוט המון המון אג'נדה, אג'נדה שכשערבים זורקים אבנים, או בקבוקי תבערה, או יורים, או דברים כאלה, זה מהדורות, וזה לא שום דבר, אבל מפמפם לנו במשך ימים שלמים על דברים שיהודים עשו, שכמו שאנחנו רואים פה, ברוב המקרים זה בכלל נגיע בתור תגובה והגנה. אני חושב שצריך לעשות שם בדק בית מאוד מאוד רציני איך הזה, ואני אגיד לך גם עוד משהו, שאני העליתי את הסרטון הזה לטוויטר שלי ולפייסבוק, לא חשבתי שהוא הגיע לממדים ענקיים, הוא הגיע למאות אלפי צפיות, שיתפו אותו אושיות ברמות מאוד גבוהות, וזה בעצם לא בגלל שאני אמרתי פה איזשהו משהו יותר מדי מיוחד, אלא זה פשוט אנשים נמעט מהשקרים ומההנדסת הודעה שעושים בערוץ 13, שהפעם זה כבר היה ממש מהמקפצה, ואנשים פשוט שיתפו את זה כי מאוד כואב להם. אז אני גם אומר המגמה הזאת של להשחיר את פניהם של המתנחלים, של המתיישבים, היא מגמה שלדעתך מחלחלת ומגיעה גם לכוחות הביטחון? זאת אומרת, כאילו מתירים את דמם של המתיישבים ואז מותר יותר לנקוט כלפיהם ביד קשה בעיניך? זה ברור לי שיש קשר מוחלט בין הדברים, זה ברור לי שגם לדוגמה הודעה מאוד חריגה של הרמטכ"ל ומפכ"ל המשטרה וראש השב"כ שמוצא שבת, היא גם קשורה מאוד להלך רוח הזה שמנסים לקבוע בתקשורת, הודעה שלא ראינו דרך אגב אחרי הפיגוע הנורא בעלי, ולא ראינו אחרי שיגור של טילים מג'ן שהיה לנו השבוע, אבל על מתנחלים כן, זה משפיע. אבל גם ברור, כמו שאני אומר, הכוח שלנו ברשתות החברתיות הוא גם משפיע, והוא משפיע לטובה. אבל יש פה עוד הרבה עבודה לעשות, זה ברור. ולא רק הרבה עבודה, בעצם מה שאתה אומר זה שכשמתירים את דמכם, ובעצם אומרים שאתם עושים פעולה אסורה, פרעות, טרור יהודי, אז זה אולי מאפשר לכוחות הביטחון, למשטרה, לשבק, להפעיל כלפיכם את מה שאולי לא מפעילים כלפי חוסמי הכבישים וזורקי האבנים על שוטרים שנמצאים בקפלן. נכון, נכון מאוד. אנחנו ראינו את זה עכשיו שנחתמו ארבעה צווים מנהליים כנגברים שלי, שגם לטענת השבק כל החשד נגדם הוא עבירות רכוש, אבל שוב, זה צעד שיות קיים במדינה דמוקרטית, זה צעד שמשתמשים בו כנגד פצצות מתקתקות, ופה ארבעה יהודים שחקרו אותם בשבק ולא הצליחו לתפור תיק, אז מקבל צו חתום על ידי שר הביטחון. זה ברור שכל זה מגמה אחת גדולה, כן. וכל זה מותר על ידי זה שמציירים אתכם, או אתכם, אותנו, את המתיישבים, מציירים אותם כטרוריסטים יהודים, ונגד טרוריסטים אפשר לעשות צווים מנהליים, נכון? נכון. וזה שוב, okay. כשמתחילים לספר את הסיפור מהאמצע, אז זה תמיד נשמע הרבה יותר נורא, ובכתבה שם הוא ממש אומר, הם ירדו מתוך מטרה אחת, להשחית, להרוס. אני הייתי אומר, לא, יהודים הגיעו מתוך מטרה אחת, להציל, לשמור, היה שם כמעט לינץ', כמעט פתחנו את הטלפונים במצאי השבת, והיינו שומעים על כמה הרוגים יהודים. וברוך השם, זה לא קרה, כי יהודים נחלצו לעזרת אחיהם. אז גם אתה צריך לדעת לספר אותו במילים הנכונות ובקונוטציה הנכונה. ואתם, או אנשים שירדו שם, ירדו כדי להגן על עצמם. אבל בכל זאת, אנחנו ראינו פגיעה ברכוש, אנחנו ראינו חסימות כבישים, אנחנו ראינו זריקות אבנים על מכוניות של ערבים. כשזה נעשה מתוך, לא באותו רגע כדי להציל משפחה יהודית שנקלעה לניסיון לינץ', אלא כשזה נעשה כתגובה, כתג מחיר, אתה תומך בדברים האלה? שוב, לגבי המילה תומך, אני אזהר בלשוני כי אני לא רוצה להצר, אבל אני אסביר שחס להגנה על מקום מסוים בתור רק לעמוד ולחטוף אבנים. זה ברור שגם צהל, לצורך העניין, מגיב ומגיב לפעמים ביד חזקה וביד תקיפה, ונראה לי ברור לכולם שהתפקיד של מי שלעשות את זה זה צהל, זה המדינה. אבל במקרים בהם צהל לא רוצה או לא יכול, אני לא יודע בדיוק מה הסיבות היו שם, אז ברור שחלק מהתגובה וההגנה זה יכול להיות גם פעולות שהן מעבר, ופעולות שהן מעבר, שוב, אפשר לחלוק האם זה היה נכון עכשיו שנכנפר ושרפו בתים, אבל אי אפשר לבוא ולנתק
לחזק את האירוע, את הביתה שם, היה שם, זה לא היה רק יום אחד, זה היה שלושה ימים שבהם תושבי הטרת ותושבי נווה צוף חוטפים אבנים, הכביש שם הפעמים, תושבי החווה שם זעקו לעזרה ברמה שהם ראו פשוט עשרות ערבים רעולי פנים יורדים לכיוונם עם עלות וגרזנים. אז עכשיו לבוא ולהגיד, אוקיי, התגוננתם קצת יותר, זה נראה לי חסר פרופורציה, ברור שחלק מהתגוננות זה גם הרתעה. וכן, וכמובן, כאן תשאל הסוגיה, האם מי רשאי להרתיע את האויבים שלנו, אבל אני רוצה לקחת אותך למקום, תראה, אם ערוץ 13 עושה דברים מגמתיים ודורש גינוי ומנסה לגרום, להשחיר את פניהם של המתיישבים, זה דבר אחד, אבל שים לב, גם אושיות ביהודה ושומרון, כמו פנחס ולרשטיין, שעוד מעט אנחנו הולכים לדבר איתו, הוא כותב בצורה מאוד מאוד חריפה, עמית סגל, שהוא לא חשוד על השמאל, ואתה יודע איפה הוא גדל, כותב נגד התופעה הזאת בצורה מאוד מאוד חריפה, מצטט את אורי אורבך, כתבתי לי את זה בגלל שלא לא זכרתי כזה ציטוט, נמאס לי ונמאס לציבור מהצעירים האלה, שוחרי האלימות, שונאי האדם. ואני שואל אותך, okay. האם לסוג תגובות כאלה, מה אתה אומר עליו? אני אגיד לך משהו, אני מכיר ברוך השם את הצעירים האלה, אני שמח להיות חלק מהחבורה שמיישבת את ארץ ישראל, ואני פשוט חולק מכל וכל על המושג הזה שנקרא פשע שנאה. הם לא שונאי אדם, הם אוהבי אדם, הם אוהבים יהודים, זה אנשים שיקומו באמצע סעודת שבת כדי להגן על אחים שלהם שנמצאים במרחק של כמה קילומטרים משם יסעו, יסכנו את החיים שלהם ואת החירות שלהם, כמו שאנחנו רואים שחלק אחרי זה נעצרים במעצרים מנהליים או בכל מיני אלימות מזעזעת של טייזר ותלישות של זקנים ודברים שראינו שם באותו מוצאי שבת באתרת, זה ששונא אדם. אנשים שאוהבים יהודים ומוכנים להקדיש למענם המון. אני אזכיר לך לא לפני הרבה זמן, לפני שנתיים בשומר החומות גם, תושבי לוד שיוו לעזרה, המערכת הביטחון לא הצליחה להגיב להם בצורה המתאימה, ומי שקמו להציל, יש לו את תושבי לוד, שרובם אנשים מאוד מאוד ממלכתיים, ועדיין מאמינים במדינה והכל, ומורים בצורה מפורשת. הנערי גבעות האלה, המיצר, הם אלה שקמו להציל אותנו, מתוך סכנה אישית ומתוך... כי אני באמת אומר, אין פה פשע שנאה, יש פה אולי פשע, אבל זה פשע של אהבה. פשע של אהבת עם ישראל ואהבת ארץ ישראל. כן, אבל אתה יודע, גם פשע של אהבה, יהיו כאלה שיאמרו לך שפשע של אהבה הוא גם פשע, זאת אומרת... אהבה יכולה לקלקל את השורה. הם מדברים על זה שזה גורם לשנאת המתיישבים. הם מדברים על זה שזה גורם לשנאה של בעולם כלפינו. זה גורם לזה שאנחנו מגבילים מבצעים צבאיים בגלל שאין לנו הסכמה בינלאומית. כלומר, הם מדברים על הנזק שדברים כאלה נעשים, ושוב, בוא נניח בצד את המקרים שבהם באמת היית צריך להגן, כמו באלי, שאתה צריך לשלוף אקדח כדי להרוג את המחבל הספציפי שנמצא בשטח, אנחנו מדברים יותר על ללכת ולשרוף מכוניות לאחר שהאירוע המזעזע של רצח הסתיים. מה אתה אומר על הדבר הזה? אולי זה באמת גורם לשנאה של יהודים ביהודים, ואולי זה באמת גם גורם לזה שבעולם יסתכלו עלינו בעיניים קשות וימנעו מאיתנו מלעשות מהלכים. קודם כל, אם אנחנו שואלים לגבי העולם, לגבי העולם זה לא כל כך משנה אם זה הצבא או המתנחלים, מבחינתם גם זה לא מוסרי שאנחנו תוקפים בעזה, וזה לא עושים מחבלים למעצרים מנהליים, ואנחנו רואים את זה. אז כן, צריך להתייחס למה שהעולם אומר, אבל אנחנו לא שפוטים של אמות המוסר של כל מיני מדינות אחרות שאנחנו יודעים מה הם עשו. הוא רק לפני 100 שנה, בסדר? דבר ראשון. דבר שני, לגבי איך שמתייחסים אלינו, אז זה בדיוק חלק מהעניין. הרי פתחנו את הרעיון הזה בטור של 13 על המקרה הזה. ברור שכשאני הסברתי את המציאות שהייתה שם, אנשים הבינו את זה אחרת. אי אפשר לבוא ולהגיד, תראה, מצד ביד אחת התקשורת תתנף, והתקשורת החדשות 13 והמות יתנפו ויעבדו את המציאות ויהנדסו תודעה, ומצד שני יגידו, תראו איך שונאים אותנו. ויש פה בני נוער שבאמת, זה לא רק בני נוער דרך אגב, זה המון המון תושבים גם מאתרת ומיישובים אחרים שגם אמרו בדיוק את אותם דברים, ועל אותם אושיות שאמרת שאמרו את האמירות שציטטת, אפשר לצאת... שאמרו שהם מתנצלים והם מגנים והם רוצים שגם ראשי המועצות יגנו. עליהם אנחנו מדברים. אני אומר,
יש לא מעט דווקא אנשי ימין שאמרו בדיוק דברים הפוכים, דברים שלא היינו שומעים אותם לפני כמה שנים, אבל באמת זה אנשים שפשוט פה, אנחנו לא רוצים למות. אני הייתי בלוויה של הראל מסעוד, הייתי גם בלוויה של נחמן מורדוס. התחושה הייתה, וזה דיבור שהיה בין כולנו, שאנחנו קצת עומדים בתור כדי לקבל את הכדור הבא. מה עושה כדי שלא יהיה עוד נרצחים בפיגועים? זה נראה שפשוט חוזרים לשגרה, שהכל בסדר, ולעומת זאת אתה רואה שיהודים ירדו ושרפו כמה מכוניות, איזה בכי ואיזה נאי. אם רוצים לדבר לא, רגע, על רגע, שיח רגע, הוגן... לפני הבכי ונאי, האם הפעולות האלה, בוא נדבר, אתה מדבר על זה, שהפעולות של צה"ל, שצה"ל עושה, לא מונעות את הכדור הבא ואת הרצח הבא. האם הפעולות מהסוג הזה של שריפת כמה מכוניות, של זריקת אבנים על מכוניות, של חסימת כבישים, האם הפעולות האלה לדעתך, הן גורמות לזה שלא יהיה את הרצח הבא? שוב, אי אפשר לבדוק עכשיו את כל המהלך על פי פעולה אחת שנעשתה במקום מסוים, זה לא משהו שקורה. אבל אני אומר לך, הנה, קח לדוגמה את שומר החומות. האם הפעולות, זה שיהודים הגיעו לשומר החומות להגן על החיים שלהם, זה מה שמנע רצח של עוד יהודים? אני ברור לי שכן. ברור לי שכך היו נשרפים עוד המון בתים, והיו נזרקים עוד המון אבנים. עכשיו תגיד לי, יכול להיות שגם בלוד וגם ברמלה היו יהודים שהלכו ופגעו גם בערבים שהם כביכול בלתי מעורבים, או שהם עוד תפו אותם, או שהם תקפו וחזרו הביתה, או כל מיני דברים. אני אומר, תראה, קח לדוגמה את הכפר ומצפה, כן, תראה מה אנחנו מדברים. זה כפר שלם שמעודד את האנשים שלו ללכת ולפגוע ביהודים שבמשך 3 ימים עושים לינץ' בכל יהודי שנוסע שם על הכביש, שבשבת כמעט רצחו לנו כמה וכמה יהודים שנמצאים שם בחווה ליד הטרת, ולהם נשרפו כמה רכבים. האם זה יעזור לזה שבפעם הבאה לא יצא מחבל מכפר אוריף ויעשה פיגוע טרור בתחנת דלק בלי? אני לא יודע. אני חושב שבשביל למנוע את הפיגועים צריך לצאת הצבאי, צריך לאסוף נשקים, צריך לכבוש מחזרה את שכם, את ג'נין, את יריחו, אבל ברור לי שיש אנשים שקמים ופועלים ועושים מעשה, אז היחס אליהם הוא צריך להיות שונה לגמרי מאשר לכאלה שבאים ואומרים, תראו איזה רעש אתם עושים, תראו איזה שם יוצא לנו, שבדרך כלל אותם אנשים שאומרים את זה, זה אותם אנשים שדואגים שיצא את השם הזה בעולם, ככה שהצביעות פה גם פוגעת. נגיד ככה לסיום, לסיום, אני רוצה אריאל לשאול אותך, מה הגבול? כלומר, אני מבין שאתה מדבר על מין אנישה קולקטיבית שכרגע לא נעשית על ידי הצבא, והיא צריכה לעשות על ידי המתיישבים עצמם. אני שואל אותך, מה הגבול? אתה תראה אנשים תוקפים מכונית שבהם יש אישה וילד ערבים. אתה, באופן אישי, אתה תעצור את התקיפה הזאת, אתה תגיד שזה לא יכול להיות, או שזה גם במסגרת האנישה קולקטיבית? שאלה טובה, אני לא יודע באמת להגיד לך מה אני אעשה בדברים האלה. אני ברור שכשאני פועל, אז אני תמיד מעמיד לנגד עיניי את השלום ואת הביטחון של היהודים שלידי, שמסביבי, אם זה המשפחה שלי ואם זה חבר, ואם זה כל יהודי שנמצא בארץ ישראל. ובאמת אני מקווה שזה יהיה הדבר היחיד שמעניין אותי ומעסיק אותי בכל תגובה שאני לא אגיב. גם אם זה לדברים שהם נראים חריגים, דברים שהם לא נראים חריגים. אבל אני אומר שוב, המציאות שאנחנו מדברים עליה היא לא מציאות מתוקנת. אזרחים לא אמורים עכשיו לבוא ולהילחם. צה"ל לכם וצה"ל אמור לעשות את זה. ודרך אגב, אני אגיד לך שגם צה"ל פוגע לפעמים בחפים מפשע. לפעמים בכוונה, לפעמים פחות בכוונה. צה"ל לפעמים מתנצל על זה, לפעמים לא מתנצל על זה. זה הדרך של מלחמה. זה הטבע של מלחמה. זה לא דבר כן, נעים. אבל אתה בעצמך ציינת, ובוא באמת נעמיד את זה, כי אני מניח ששנינו מסכימים על הדבר הזה. גם אתה ציינת שמי שאמור לעשות את הדברים האלה זה צה"ל, שלא יש באמת הלגיטימיות הציבורית, ויש לו גם את הרשות, רשות החוקית, רשות ציבורית, רשות מוסרית, לפעול בשם העם ולעשות דברים שהם לפעמים אולי קרובים לאנישה קולקטיבית, ובמציאות מתוקנת, באמת אזרחים לא נדרשים לעשות דבר כזה. אני חושב שאתה מסכים איתי על הדבר הזה. במציאות מתוקנת? נכון. אני מבין. שוב, אני אגיד לך גם עוד משהו, זה לא סתם לבוא ולהגיד בתוצאות הבחירות לא מוצא חן בעיניי לכן פרע ויחסום כבישים וימוטט פה את המדינה, ואנחנו ראינו בחודשים האחרונים מה קורה פה על דברים שהם הרבה פחות קריטיים בעיניי. פה מדובר על אנשים שפשוט זועקים על החיים שלהם, אומרים, גם אם עכשיו אני אגמור את האירוע הזה בלי נפגעים, מי אמר שמחר הכפר רומצפה לא ירד על היישוב? והנה, אני אגיד שהוא, תראה, הכפר רומצפה עשה פרעות בתושבי הטרת ונווה צוף במשך 3 ימים, והפסיק.
הפסיק, לא, מאז לא, לא שמענו יותר על אנשים המוניים על הכביש, דברים כאלה. עכשיו, להגיד לך, האם זה בזכות החבר'ה שנכנסו שם על הכפר ושרפו כמה רכבים, אני לא יודע, קשה לנתח דברים בדיעבד כשאנחנו לא מכירים את כל הנתונים. אבל גם מי אפשר מהעובדה שהיה פה אנשים שבאמת הרגישו שהפקירו אותם. זה הנקודה המשמעותית בעיניי. כן, ולגמרי אני חושב שאפשר לתת כותרת שאתה אריאל, לא רק מבין את המניעים שלהם, אתה גם די מסכים שפעולות כאלה צריכות להינקט. לדעי המתיישבים. כן. אוקיי, אז בואו נקווה כולנו שהצבא ייתן מענה, ואנחנו לא נצטרך, ואפילו לא נהיה רחוקים מהדיונים האלה, וכל המגנים לא יהיה להם על מה לגנות, ונחזור לדבר המדהים והנורא הזה, על העריכות המגמתיות והניסיון בהחלט להשחיר את פניכם, ואנחנו מכאן מחזקים אתכם בהתיישבות ביהודה ושומרון, בכל מרחבי הארץ, ותודה רבה לכם, ושיהיה לנו ימים טובים, מלאי התיישבות. תודה רבה לך. ואנחנו מסיימים כאן ראיון מעניין, אני חושב, ומאחלים לכם יום נעים ובהצלחה, וכמובן, מוזמנים להצטרף אלינו. תודה רבה לכם. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים? כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.